שלום לכם חברים וחברות, יהיה מי שידאג אם אגיד חברות וחברים, בשבילי אותו הדבר. אני שמח מאוד שאנחנו יחד כאן, אנחנו בשידור חי של ערוץ טוב. כבר נמצא איתנו כאן הרב, הפרופסור, הדוקטור, סרן בצבא. מסתבר שאתה יכול להיות גם רב, גם דוקטור, גם תלמיד חכם, גם מרצה באוניברסיטה, חיים שיין. שלום לך הרב, הפרופסור חיים שיין. שלום. ראית שלום. את כל תאריך זכרתי. אבל לפני כל דבר אחר, נופשון, מפגש, רעים להתרועע וגם לחשוב תוך כדי כך שערוץ מארגן ברביעי והחמישי בספטמבר. במלון בתל אביב, סתם ברח לי השם של המלון, לא חשוב, המלון טוב, מרכז העיר, והוא מיועד לכל מי שרוצה, אבל כל מי שרוצה בתנאי שהוא חבר במועדון החברים שלנו. על מנת להיות היחידה, זה שם המועדון, על מנת להיות בסמינר הזה, במפגש הזה, אתם צריכים להצטרף למועדון, ואתם תעשו את זה מתחת לנגן, תלחצו. כמובן, מי שיחליט שהוא רוצה בכל זאת ולא להיות חבר במועדון, יכול. רק זה יעלה לו הרבה יותר כסף, זה הרבה יותר זול. המלצתי החמה, בואו לשם, גם אני ועוד חברים מתוך הערוץ, אנחנו נהיה שם, מפגשים שונים, ויכוחים ודיבורים. ואחרון אחרון חביב, אני שכחתי לברר משהו, יש לנו סרטון או אין לנו, צחי? אין. לא, טוב. חיים שיין, שלום לך. שלום. אומרים לי להגיד דוקטור, אמרתי כבר פרופסור, אמרתי הרב, אמרתי דוקטור, אמרתי סרן בצורה, חבר'ה תעזבו אותי, הכל בסדר. תשמע, אני רוצה להתבונן דרכך ואיתך בדברים שמתרחשים ממש השבוע. אני רוצה לקחת את הפריצות לתוך מחנות צה"ל ולהתבונן איתך במשמעות של זה, מה שזה אומר. יש כאלה אומרים, לא קרה שום דבר, לא מחאה אזרחית, מותר, יאללה, שיהיה. יש כאלה אחרים שיגידו שזו פריצת גבול שאי אפשר לדעת היכן תיגמר. ואתה? התשובה שלי היא מאוד פשוטה. אסור לפרוץ לבסיסי צה"ל. כל ההתנהלות הזאת היא פסולה, יש בה הרבה מאוד עליבות ואין בה שום הצדקה. לכן אני חושב שכל המראות האלה שראינו, אלו מראות מיותרים לגמרי, לא ראויים ולא נכונים. מדינת ישראל היא מדינת חוק ויש להקפיד על החוק. אתה גוזר גזרה שווה בין הפריצות לשדה תימן ולמחנה בית ליד, שם בית הדין ממוקם, לבין מה שהתרחש אתמול ושלשום, יום השידור, היום, כאן, עכשיו, בבקום? אני אומר שוב, אני לא מבדיל בין שדה תימן, בקום ובית ליד. לבסיסים של הצבא לא פורצים ולא מתפרצים ולא פועלים בניגוד לחוק, וחבל מאוד שהדברים האלה קרו. כי ברגע שיש פריצה של החוק, אתה נמצא במדרון חלקלק, אתה לעולם לא יודע לאן זה מוביל. לכן הדברים האלה מיותרים, אפשר להביע מחאה. מה שקורה בטיפול סביב נושאי מחבלי הנוח'בה, הוא פוגע בהרבה מאוד אזרחים. גם אני מרגיש פגוע בעניין הזה, אבל זה לא נותן הצדקה לפרוץ לבסיסים של צה"ל. שמע, אני רוצה לגשת איתך בשיחה של היום, אני רוצה התבוננויות שלך. אז אני רוצה להתבונן איתך באווירה הכללית של ישראל של היום. מצד אחד אנחנו מדברים על ההרתעה שחזרה. אני לגבי ההרתעה יש לי הרבה סימני שאלה. כלומר, אני חושב שההרתעה זה מין מושג חמקמק, שאנחנו מדברים על הרתעה, לא בטוח שהאויב שלנו מורתע, ולך תקבע את הגבולות, ומה כן ומה לא. בקיצור, כל העניין של הרתעה נראה לי חמקמק קצת כספיתי. אבל מדברים על זה שהתחושה הפנימית עקב אי אלו חיסולים, שחלק מדינת ישראל אומרת אנחנו, חלק אתה לא שומע מי ומה, הם עושים טוב לתחושה הציבורית, ואני בעד זה, אני חושב שזה העניין של המורל, העניין החשוב ביותר. עכשיו השאלה היא, אם כן, מה זה עושה לדעתך במרחב כולו? אז אני רוצה להעביר איזושהי נקודה שאולי לא כולם יאהבו אותה. לפני השביעי באוקטובר הסבירו לנו שהחמאס מורתע, ולכן אנחנו לא צריכים כל כך לדאוג. השביעי באוקטובר הוכיח לפחות לי שהחברה הישראלית הייתה מורתעת.
לראשי הצבא לא היה ברור שלמדינת ישראל, לאזרחי המדינה, יש את העוצמות הגדולות שנדרשות לעמוד במערכה קשה. חיילי צה"ל ומפקדים זוטרים הוכיחו שלחברה הישראלית יש כושר עמידה בלתי רגיל. מה שקרה בימים האחרונים זה לא החזיר את תחושת הביטחון וההרתעה, זה רק מתחיל לתת לאזרחים את התחושה שיש לנו צבא יצירתי, מעניין, שלא ירא ולא פוחד ורוצה מאוד להכריע ולנצח. זה שינוי חשוב וגדול, ואני מקווה מאוד שההנהגה הצבאית תפנים את הדבר הזה ותיתן את ההוראות הנכונות כדי גם לממש את הניצחון. בשם ההנהגה הצבאית, ויש לי רושם שקצת רימזת לזה, תקן אותי, כן, לא, בשם ההנהגה הצבאית הנוכחית, כלומר הצמרת, היא פשוט אינה ראויה למעמד, לשעה, לקשיים, לדילמות, לקושי החברתי הצבאי והאישי. אולי היא צריכה מזמן ללכת הביתה. טוב, לא ביום הראשון של שמחת תורה למחרת בבוקר, אבל מזמן לא היינו אמורים לראות אף אחד מהם. אני חושב שמה שקרה לאורך שנים בצבא הגנה לישראל זה חבר מביא חבר. וכל הצמרת הבחירה של צה"ל כבר כמה שנים טובות, כולל ארבעה רמטכ"לים אחרונים, כולם נהנים מהעובדה שכולם חושבים אותו דבר. זה נורא, זה היום ונורא. זה פגע ביכולת העמידה של צה"ל. לכן אני חושב שאותם אנשים שהם היו אחראים למחדל, הם ילכו, וככל שיקדימו ללכת ייטב. אני רק לא בטוח שברגעים הקריטיים האלה זה באמת הזמן להחליף את כל הצמרת, אבל אין לי ספק שכולם ילכו, כולם מבינים את זה, וגם הניסיונות שלהם לעדן את מה שקרה באמצעות ועדות חקירה צבאיות, זה לא יעזור להם. כל בר דעת יודע מי אחראי ומי אמור לשלם את המחיר. חיים, שמע, אני בכל זאת רוצה, אני רוצה לגעת בשתי נקודות במענה שלך. אחד, אני אמנם הצגתי את היעד, נקרא לזה, שילוח, כן נקרא לזה, שילוח הביתה של כל הצמרת הצבאית. אני חושב שכולה נגועה, גם בחבר מביא חבר, גם בקונפורמיות, גם בזה שכל אחד מפחד לדבר כי לא יקדמו אותו. אחריך יעלה לשידור הדוקטור צבי מאור ו... מרום, סליחה, והוא מאוד מאוד חד ונוקב בדבר הזה. אז זו פאזה אחת, אני לא רוצה לסלוח ולוותר גם לשכבה המדינית. אתה בעבר התייחסת לזה, מה אתה חושב היום על כך? אני חושב שקודם כל במדינת ישראל אי אפשר להקים ועדת חקירה ממלכתית שתהיה מקובלת על הציבור, כי נשיא בית המשפט העליון מרכיב את ועדת החקירה, ועל פי הרכב הוועדה אני אגיד לך מה התוצאה. לכן ועדת חקירה לא נראית לי רצינית, גם אם היא תהיה, הציבור לא יקבל אותה או מימין או משמאל. לכן אני חושב שמי שיצטרך להכריע כלפי ההנהגה המדינית, זה הציבור עצמו. מיד בתום המלחמה התקיימו בחירות, והציבור יחליט מי הוא חושב השם. אני לא מאמין שוועדת חקירה תוכל לקבל את ההחלטות. דרך אגב, גם ועדת הגרנט, לא קיבלה הכרעות לגבי ההנהגה המדינית, אך ורק לגבי ההנהגה הצבאית. לגבי ההנהגה המדינית, הציבור... זה לא בדיוק מדויק. זה לא בדיוק מדויק, כי לגבי משה דיין הם כן אמרו את דברם, וחוץ מזה שוועדת הגנת מראש במנדט שלה, הם שלחו אותם לטפל רק בצבא. ובמערכת המדינית כולה לא שלחו, זה לא היה במנדט שלהם, מה שהיה בעיניי היום ונורא ברבות השנים, אז לא חשבתי כך. ועדיין אני חושב שמי שיחליט לגבי ההנהגה המדינית זה הציבור. הציבור במדינת ישראל לא צריך ועדת חקירה כדי להגיד לו מי אחראי, מה האחריות ומה צריך לעשות למי שהוא יש לגביו אחריות. לכן אני חושב יהיו בחירות והציבור יחליט. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין הוא קיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד,
אהוד ברק לא הציע להם הכל. התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.